תקשיב טוב, יא קקה קטן. אני טייס F-15, טייס פאקינג F-15. אני הורדתי מחבלים מבוקשים, אז אל תבוא לי בפוזה הזאת של מיקו, כי זה לא עובד עליי. אני אוכל אותך. אני אוכל 20 כמוך לארוחת בוקר. שרור! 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 שותה חזק! ממי. שרור! כואב לי! שרור! אכזבת אותי, הייתי בטוח שיש לך ביצים יותר גדולות. עכשיו תזכור, פעם האחרונה שאתה מנסה למזמז את אחותי לידי. מעכשיו עד סוף הסרט אני יושב ביניכם. מה אתה רוצה? בקושי נגעתי בה. תקדם, אם עוד פעם אחד אתה נוגע בה, אני מעלים אותך שגם בסיאנס לא יוכלו להעלות אותך. עכשיו חכה, אני משתין ובא. אולי תלכי אליי הביתה, אני פגש אצלי עוד 10 דקות. אתה בטוח? כן, אני רוצה לעשות עם מומי שיחה גבר אל גבר. אבא היה מתהפך בקבר אם הוא היה רואה איך אני מתנהגת. מומי, אולי תעלה הביתה. מה קרה? בא לך עוד פעם לשרוק? שלא תנסה אפילו לצאת, זה רכב משוריין, יא קקה קטן. הנה אני בא!